שלי. הוא עשה את זה כמה דקות והפסקתי אותו. מה הוא עושה? יותר מן האורלי. הוא ביצע את זה כמה דקות והפסקתי אותו, כי הרגשתי לא נוח. ובדרך החוצה הוא עצר בחדר שלי. הוא אמר, יותר נכון, הוא הכריז שאפשר להציץ לי מהחלון. ההערה הזאת היא מאוד הדאיגה אותי. בתום הפגישה השנייה חשדו הבנות שהטיפול מתחיל ללכת רחוק מדי. הן התקשרו אל הדוקטור הפסיכולוגית והודיעו לה חד משמעית שהן לא מעוניינות יותר לפגוש את המטופל הנלהב שלה. הפסיכולוגית התחייבה לשלם להן מאות שקלים עבור כל פגישה. הבטיחה להן שהכסף יגיע עם שליח מיוחד. אבל הכסף לא הגיע והן עדיין מחכות. בהתחלה עוד היו לה תירוצים, אך בשלב מסוים הפסיכולוגית הפסיקה לענות לשיחות הטלפון שלהן, והסטודנטיות הבינו כי נפלו קורבן לרמאות ולניצול מיני. הן החליטו לא לשתוק, התארגנו והגיעו אל קולבוטק. 8 סטודנטיות שלא הכירו זו את זו הגיעו אלינו עם אותו סיפור מטורף. לפני שהתחלנו בתחקיר, בחרנו באקראי 2 מהן ושלחנו אותן אל בודק פוליגרף מומחה, גיורא נדיב. הוא בחן אותן ומסקנתו הייתה חד משמעית. שתי הבנות בפענוח הממצאים נמצאו דוברות אמת לגבי הגרסה שמסרו. התחקיר יצא לדרך, ובשלב ראשון פרסמה התחקירנית שלנו מודעה באותו אתר אינטרנט פופולרי. תחת הקטגוריה מחפשי עבודה, היא הציגה עצמה כסטודנטית המחפשת ג'וב לשעות הערב. חולפים כמה ימים והיא מתקשרת אלינו. היא הרופאה הפסיכיאטרית, דוקטור לוין. שמי דוקטור לי לוין, אני דוקטור לפסיכולוגיה קוגניטיבית, שבעצם בגילה אחרת פסיכיאטרית במקצוע. אחרי הרצאה רפואית ארוכה ומרשימה, היא עוברת לתיאור הטיפול הרצוי. וזה נשמע לנו מאוד מוכר. ישר איכשהו מגיע להפסיק איתו ולהתחיל איתו עם הנר, על ההתחלה. זה מקובל אצלו? את יכולה גם לקחת צורך ולקשור לו את האשכים לאיבר מין חזק. החלטנו ללכת עם הסיפור הזה עד הסוף, ולשים נקודות במקום סימני השאלה. הסכמנו להצעה, והפסיכיאטרית נתנה לתחקירנית את מספר הטלפון של אייל האוטיסט, וביקשה שתזמין אותו לביתה. דיברתי עם דוקטור לוין, היא אמרה לי להזמין אותך אליי מחר. ככה היא אמרה. אייל הגיע אלינו הביתה, קיבלנו אותו יפה, אבל הפסיכיאטרית לא הייתה מרוצה. ישר איכשהו מגיע להפסיק איתו ולהתחיל איתו עם הנר, על ההתחלה. התחקיר קיבל תפנית דרמטית, כאשר עלינו על עקבותיהם של כוכבי הסיפור. מיהו הרמאי המתחזה לאוטיסט? מיהי הפסיכיאטרית שמסדרת לו חוויות מיניות בשפע? בפרק הראשון פרסנו את העדויות הכואבות של 5 סטודנטיות, שנוצלו מינית על ידי אוטיסט אלמוני שהגיע לביתן בשידוכה של רופאה פסיכיאטרית בשם דוקטור לוין. הן גם נוצלו, גם הושפלו וגם לא שולם שכרן. בפרק השני אנחנו נכנסים לתמונה. תחקירנית קולבוטק תהיה הסטודנטית המטפלת, המצלמה הנסתרת תלווה אותה ואותו, והפתעה רודפת הפתעה עד לרגע השיא. חשיפה מלאה של הגיבורים, פנים ושמות, ותאמינו לי, עוד לא סיפרתי לכם כלום ממה שהולך ומתגלה כאן. אני לא עובדת אצלכם בארץ, אני אירופה, ארצות הברית. אני מדברת בשם משפחה שיש לה נכד שהגיל הקוגניטיבי שלו, כלומר ההתנהגותי שלו הוא בין 11 ל-15, והגיל הכרונולוגי הוא 32-3. אני מכירה אותו מזה 11 שנה, בחור חמוד, לא אגרסיבי, לא אסרטיבי, חסר חוט שדרה, שליטן, כנוע, מאוד שקט. מה שיש לו זה בעיות בעצם קוגניטיות ולא פסיכיאטריות או פסיכוטיות או נוירולוגיות. הבעיה שלו שהוא לא מתקשר עם הסביבה, יש לו פוביות סוציאליות. הפסיכיאטרית מרבה להשתמש במושגים רפואיים מקצועיים, מתנסחת מצוין, ואנחנו לא מתפלאים שהסטודנטיות המתלוננות האמינו לכל מילה שלה. גם לנו היא מוכרת את אותו סיפור, על גבר עם טראומת ילדות בן למשפחה עשירה מאוד. בגיל 9 נהרגו ההורים שלו בתאונת מטוס, הוא בא למשפחה מאוד עשירה, מאוד ידועה ומתוקשרת בארץ בעיקר בחול.
הוא גר בהרצליה פיתוח, בבית אחוזה מאוד גדול, עשה באיטליה. יש להם אחוזה גדולה בטוסקנה עם איזה 38 סוסים. הם גרים ממש ליד הקבר של רומאו ויוליה בזרונה, ליד ונציה באיטליה. וואו. ב300 שנה, בית גדול, עם בריכת שחייה, עם כפנים ויין וסוסים, משהו מדהים, עם סבא אחד כמובן, והמון עוברים ומשרתים. השכר ל3 פעמים בשבוע יוצאת בסביבות 9, 10, 11 אלף שקל נטו. אם את לוקחת 5 פעמים בשבוע, זה לך בסביבות 17 אלף שקל נטו, וזה שכר בסיס. בעיקרון התפקיד שלך הוא הפחתה בעקומות הלחץ שקיימות. כלומר, ליצור לזהות באמצעות אור, מוזיקה ומדע, כלומר למנוע תהליכים רגרסיביים, תהליכים שהם עולים התפתחות קדימה. הכניסה שלו לתוך בית מגורים נורמטיבי שיש בו אנשים היא חשובה מאוד. את יכולה לעבוד איתו מאצלך בחדר או חדר אחר שתכשירי לזה, והחדר הוא לא צריך להיות מופעל בצורה קבועה. זאת אומרת, מזרון גדול אפשרי, תאורה היא או תאורת נרות או תאורה של תאורת צד, זה נורא צד שמקרינה על הקיר בלבד ולא למרכז החדר. מוזיקה זה מוזיקת שמיים, מוזיקת עולם. את מבינה אותי? כן. בוא נגיד שיש לך איזה ילד, כי לצורך העניין זה חשוב שהוא מבוהל והיסטרי ובלחץ. מה את עושה כדי להרגיע אותו בלי לדבר איתו? מחבקת אותו. מצוין, מצוין, בדיוק ככה. החיבוק הוא בא מאחור או בא מקדימה בצורה של לוטוס, אבל נכון, קודם כל מחבקים, אבל עם החיבוק בא איזה נדנות קטן, את זוכרת? כן. זאת אומרת, קצת מנדנדת את הגוף שלך איתו יחד, כשאתם צמודים חזק חזק, ואפילו מדברת אליו בשקט בצורה רגועה שיקלוט את הרכשים שלך, המגע שלך משפיע עליו. ואת נעה איתו כמו מטרונום של פסנתר, ימינה שמאלה ובצורה מאוד עדינה. הוא יעשה הכל, כל מה שתגידי לו הוא יעשה. כולל, הכל? עכשיו 5 תרפיסטיות, 2.5 כל אחת. רובם היו תואר ראשון שני פסיכולוגיה, 2 מהם עשו איתו מה שנקרא מחקרים קוגניטיים באישור שלי, ואפילו תפספו לו חרב של ניר על הירך, על הגן, אפילו על הישבן, כדי לדעת את הנושא של הרגישות, ויש לו אכן דעת רגישות לגירויים. התחקירנית שלנו משמיעה קולות של חוסר נוחות, ואז הפסיכיאטרית מפסיקה את השיחה ומבטיחה להתקשר למחרת. עבור 24 שעות היא אכן מתקשרת, ואחרי הקדמה של ריכוך ושכנוע היא פורסת את פעולות הטיפול הרצויות. את יכולה גם לקחת צרוך ולקשור לו את האשכים לאיבר מין חזק. חשבת על הלבוש שלך? לא. אני חושבת שעניין של יכול להיות חלוק, כן. יכול להיות בהחלט חלוק, כמו חלוק לילה, גם זה אפשרי. תדעי לך שנוגה צרפה לתהליך הזה עוד מישהי איתה. לחלק את העומס הרגשי כאילו. הבנתי. ומישהי שצריכה להיות צעירה ממך בגיל, אם את 24, היא צריכה להיות יותר צעירה. היא יכולה להיות גם במסגרת של תיכון או בית ספר מהבחינה הזאת. יש לי אחות בת 17. את יכולה לצרף אותה גם. למחרת הדוקטור המלומדת מתקשרת שוב. היא נותנת לתחקירנית את מספר הטלפון של הבחור, אייל שמו, ומבקשת ממנה להתקשר אליו ולהזמין אותו לפגישה. שלום, אייל. כן. דיברתי עם דוקטור לוין. היא אמרה לי להזמין אותך אליי מחר. ככה היא אמרה. בסדר. מה, את אמרת לאחותך גם? אתה רוצה שהיא תהיה? בסדר. אז אתה שמח? אני לא יודע אם אני שמח. למה? לא יודע. את עשי לי קורסטייזם? בטח. וגם חביתה עם נקניק וג'יפ? כן. טוב. להתראות, אייל.